הגלים עולים מרגע לרגע. יש פה קטעים של 2 מטר. זה מתחיל להיות גבולי, תלוי מי אתה מדבר, זה גם נהיה מעבר. עודד, תשכח את שמאלה לשם, תרחק קצת. אחת הבעיות זה שבמהירות הזאת הסירה לא יכולה לשמור טוב את הכיוון. חייבים להיות כל הזמן על השחיין. כמה זמן זה יימשך? כן. אתה צריך להניח 24 שעות. RCC חיפה כנראה את הסן סני. סן סני, כן, אתה מלווה את השחיינים. זהו, התחלנו את זה, אודי כרגע במים. התחיל ופתח את המשחק היפה הזה, הוא זה שהגה אותו. אודי סיפר לי שיש לו איזו פנטזיה לשחות מקפריסין לישראל. אמרתי לו, כן, כן, בסדר, זה נשמע לי כמו איזו פנטזיה הזויה שבכלל לא לקחת ברצינות. אמרנו לו, טוב, בסדר, רעיון נחמד, יאללה, בסדר, אנחנו בפנים. כמובן, זה היה נראה בגדר בדיחה, לא האמנו שזה הולך לצאת לפועל. אודי שוחה ככה, וכל הזה פתוח, רצפה צלולה. ביום שלישי בשבוע שעבר הם זינקו מהפתח של המרינה בקפריסין. 6 שחיינים שנסו לשחות עד ישראל ולשבור את השיא העולמי במשחי שליחים בים פתוח. איפה זה חיפה? שם, איך ישר. קח כיוון, תאמין לי. 2, 1, גול. המים טמפרטורה נפלאה. אליפות, אליפות. נכון שזה איזשהו ג'וק שנכנס לי, אני אפילו לא יודע איך. כלומר, הרעיון היה שחייה מקפריסין לישראל. השיטוטים בניסיון למצוא דוגמאות, כי היו כל כך הרבה נעלמים באיך לארגן את זה, איך לעשות את זה, איזה שיטות, איך להבטיח את השחיין וכולי, כי שוחים גם בלילה. פתאום נפלתי על משחק כמעט זהה לרעיון שלנו, גם כן 6 שחיינים, ששחו לאורך החוף האמריקאי באוגוסט האחרון. ולטענתם שברו את השיא העולם למרחק. עשיתי את הטעות וסיפרתי את זה לחבר'ה, בואו נגדיר את זה ככה. אמרו, בואו נלך על זה, נשבור את השיא שלהם. השיא כיום הוא 366 קילומטרים, והם ינסו להגיע ל-380, הרבה יותר מהמרחק שבין קפריסין לישראל. 132 עד נהריה, עד הנקודת סיבוב שלנו. התכנון הוא להגיע לנהריה, ומשם לאורך החוף עד הרצליה. יש את אלה שמפחדים, שאומרים, חבר'ה, אתם ממש פסיכיים, לב ים, קרישים, מדוזות, איך אתם עושים את זה? יש את הבני משפחה שחלקם חוששים, אתה לא חייב לעשות את זה. לקבל סיפורים על נשיכות של קרישים והשתקמות של אנשים, או לחילופין תוקפנות של קרישים בכל מקומות בעולם. 3, 2, בהצלחה. כדי לעמוד בתנאים של השיא, הם יצטרכו להיות כפופים לרשימה ארוכה של חוקים. סדר השחיינים חייב להיות קבוע, כל אחד בתורו ישחה בדיוק שעה, הם לא יוכלו ללבוש חליפה נגד הקור והמדוזות, וכל החלפה תירשם בדקדקנות ביומן. סימנו את הנ"צ בשבילך? כן. סימנו את זה, מספר התנועות כרגע של עודד, אני רושם את השם, זה 58. יש לנו כמה פעמים ספירת תנועות, בסדר? יש לנו 4 פעמים. סדר השחייה נקבע על פי הגיל. הראשון אודי בן 65, אחריו עודד, לוק, דורון, בן, והצעיר רק בן 40, אורי. איך היה? היה פגז, חוץ מהחשופיות האלה. בוא'נה, החתיכות האלה של המדוזות לפנים? כולם פה כבר עשו משחים ארוכים, מרתונים, טריאטלונים, וחלק אפילו את איש הברזל. אבל האתגר הזה בא ממקום אחר. אולי זו האפשרות לקבוע שיא עולמי, אולי זה פשוט כי אף אחד עדיין לא ניסה את זה. אתה יודע מה רוב האנשים שיראו את זה, שלא. בשביל מה? אין לי תשובה מלאה או טובה. אני מקווה שאני אדע עד סוף המשחק. אודי, מחזור שני. כל הכבוד.
כמו לפי בקשה, הסיבוב השני של אודי מתחיל בשקיעה. In memory of all victims of violence in this region and all over the planet. We hope you join us in this moment of prayer. הכל בסדר, עודד? הלילה הוא כבר סיפור אחר. כמה מטרים מהיאכטה, ולא רואים את השחיין, רק את האור המעבב על המצוף. וואלה, הוא שחיין קפריסין. דורון שעכשיו במים מתרחק מהיאכטה. תאיר לו עם איזה פנס, תעשה לו איזה... דורון מתקן את הכיוון, על היאכטה שומרים כל הזמן על קשר עין. אבל באמת את התחושה שלוק דיבר עליה. על הבדד בלילה. הוא אמר שהיה לו שיר בראש. Hello darkness, my old friend. מה אתה, לך היה שיר או אתה עם אותו שיר? לא, אני כל הזמן נמצא בזה, אני רק עכשיו. אין משמעות לזמן בכלל. מוריד את זה, סופר נשימות, זהו. אחד מהדברים שאני מנסה להשיג את עצמי זה חישובים. וכל פעם מחשב מחדש כמה נשאר, כמה ימים וכל זה. יוצא לי דברים אחרים לגמרי. מה שמדהים זה שבין פעם לפעם אין שינוי. אין שינוי, יוצא אותה תוצאה, זה משגע אותך. ואם לא יוצא אותה תוצאה, אז אני אתחיל חישוב מההתחלה, כי אני יודע שזה לא נכון. כמה דברים עולים כאילו בשחייה בלילה. כמה מחשבות, כמה רעיונות. אנשים מחפשים תשובה מאוד פשוטה ללמה, ולכל אחד יש את הסיבה שלו ללמה. אבל אני לא אגיד שלא מדגדג לי כאילו ברמות השיא. מה? הנה, אז יש לנו תשובה אחת. כל עוד חיים צריך לעשות דברים כאלו. אם יש לך אפשרות. בעצם זה שהעזנו, אז זה תשובה לכל הלמה היא. בבוקר כבר אין זכר לקפריסין. 360 מעלות, רק ים כחול. בוא'נה, הוא במיטבו. 52? 52. הוא פתח בסערה. לא, אי אפשר שלא, אני מודה שזה השחייה של עד כה. עד כה השחייה הכי כיף. עודד רב, שלום. בוקר טוב, גיא. אתה על היאכטה, נכון? אנחנו עומדים עכשיו על בערך 36 מייל. 70 קילומטר בערך? כן. העומק הוא דבר מרגש, באמת, זה משהו לא טבעי לקפוץ המים ולראות 3 קילומטר למטה של מים כחולים. 0.33.052. סטופ. במשך הלילה הם מסמנים לשחיין באמצעות הסטיק לייט כמה זמן עוד נותר לו לשחות. הדבר היחידי שאתה מרוכז בו זה
ולראות ציוני חיים על הסירה. מי ניגש לסטיקליים? אתה רואה בן אדם קם, הוא לא הולך לסטיקליים. אוי, מישהו הלך, נגע וחזר. מה זה עושה? מה עושה לבן אדם? והכל זה, המדד שלך זה סטיקלייט. הערך שלי במים זה הסטיקלייט. אם הוא זז, אתה מפתח יחסים כאלו עם הסטיקלייט הזה ועם הבן אדם, שכשלוק הלך פתאום והוא נעלם, והסטיקלייט עמד אני. והוא נעלם. בדרך כלל הוא עושה שם מתיחות, ואני אומר, הסטיקלייט, למה הוא לא מזיז לי אותו? אבל אני עובד. יעלה ל2 מטר. עכשיו הכל מערבי. איזשהו שקע שנמצא צפונית אלינו, איפשהו בטורקיה או משהו כזה. באמצע. זה אומר להחזיר הכל לארונות, זה אומר לקשור הכל חזק, זה אומר להכניס את כל הציוד. כל דבר שעלול להירטב מאיזה שפריץ וזה לא יהיה נחמד. צריך להיכנס פנימה, כל החלונות צריכים להיסגר כמו שצריך. הסערה הייתה אמורה להגיע רק בעוד יומיים, כשהם כבר על חופי ישראל, אבל לנפטון יש תוכניות משלו. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך סערה. הגלים עולים מרגע לרגע. יש פה חיים של 2 מטר. זה מתחיל להיות גבולי, תלוי מי אתה מדבר, זה גם נהיה מעבר לי. איפה אני מתכוון לענות לכם ונתייעץ? עודד, צמח קצת שמאלה לשם, נראה קצת. אחת הבעיות זה שבמהירות הזאת הסירה לא יכולה לשמור טוב את הכיוון. קיצור, אנחנו לפני נקודת החלטה להפסיק. זה מה בגלל זה ביקשתי את כולם. אם מבחינת המים אני רגוע במצב הזה. אני לא מוחלט בתוכי. אני די חושב להיות כשהמצב של המים במשמרת שלי היה יותר נמוכים מעכשיו. אני הייתי מושך בזה צורת חירום עד הבוקר. כאילו שאנחנו רואים הסיפון, זה החלטה באור יום. אפשר לגמור את המשמרת עד הבוקר. לאלה שמכם יש ילדים, מה אם הילד שלכם היה עכשיו נמצא במצב הזה, לא הייתם עוצרים אותו? הילד שלי לא היה אפילו בסירה. הם מחליטים שלוק יתחיל את הסיבוב שלו, ועודד יעלה לספר איך הייתה השחייה. ביקשתי מכולם לעלות, בשביל להחליט על להפסיק. שאלה כמה זמן זה מציע. כמה זמן זה יימשך? כן. אתה צריך להניח 24 שעות. אני עכשיו, לשנייה אחת, ראיתי את הסירה כמו חומה עליי. כן? אתה אבל כללית צריך את הקרוב. כן, כי אתה מאבד את זה. תשמע, אתה יודע, באיזשהו שלב גל העיף לו את הראש שלי, העיף את כולי. כן. זרק לי את הרגליים לפני, והמצוף עצמו... המצוף עוצר, כל פעם יש גל, בום, אתה עף אחורה, ואז אתה מרים את הראש, אתה שוטט. אני אגיד לכם לאיזה כיוון אני הולך. שימי את זה בזה, שימי לא, ברשת הראשונה. להפסיק את זה, להיכנס לסירה. בוא, יאללה, בואו נעלה את לוקה. כן, תקרא לו. מה? זהו, יש לך דל. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while RCC חיפה, קניח את הסנסני. סנסני, כן, אתה מלווה את השחיינים. המסחה בעצם בוטל, החלטנו לחדול אותו באמצע הלילה, אנחנו כרגע בהפלגה רגילה. כל המסחה הזה לא קשור לשחייה, כל המסחה הזה קשור למחשבות טובות. אתה צריך לחשוב חיובי. אם אתה חושב חיובי, אתה יכול לקפוץ ב4 בבוקר למים ולשחות. אצל חבורת האופטימיים האלה, גם מכשול כמו סערה הוא לא משבר, אלא רק הכנה טובה יותר למסחה שיהיה בשנה הבאה. חשבתי